אני עליות, והפעם אני אכין סרום שמנים חורפי שמתאים במיוחד לאור יבש ורגיש. אנחנו נשתמש בו במספר שמנים סופר איכותיים בכבישה קרה, שכל אחד ייתן לפורמולה שלנו ערך מוסף אחר מבחינת ההרכב הנפלא שלו. שמן אגוז מקדמיה, 5 גרם. שמן אגוז מקדמיה מכיל חומצה פלמיתית באחוז מאוד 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 גבוה, שהיא חיונית למניעת חמצון של התאים, זה גם שמן מאוד מאוד מזין. ושמן אבוקדו, כמובן שהכל בכבישה קרה, יש פה 5 גרם שמן אבוקדו, נפלא, עשיר בלציטין ושפע של ויטמינים מזינים, גם נהדר לאור יבש. מרולה, שמן מרולה מופלאה, אחד הנפלאות לאור יבש, גם מאוד קלה ועדינה, שמן נהדר. וממנה שמתי 5 גרם גם, ו2 גרם שמן צנוברים משגע, שגם מכיל ריכוז גבוה של ויטמינים, מינרלים ונוגדי חמצון. ואחרון חביב, שמן שיבולת שועל, שעשיר במיוחד בנוגדי חמצון, חומצות שומן חיוניות, פוספוליפידים וטוקופרולים. לקחתי ממנו 10 גרם, שמן גם נפלא לתכשירי לחות, ללחות האור וגם לאור רגיש. שאתם רואים שיש פה הרכב פשוט נפלא של שמנים צמחיים. ואליהם אנחנו נוסיף עוד 2 חומרים. הראשון זה סקוולן צמחי, אני אוסיף ממנו 2 גרם. לחותן נפלא וכליל, מבוסס שמן שגם מטפל באור, גם מוסיף לחות וגם מרגיע, מטפל בקמטים וקמטוטים, מעדן מאוד את האור, כך שהוא נפלא בתכשירים שיש בהם שמן. והשני זה כמובן ויטמין E. אני אוסיף 1 גרם, נוגד חמצון חשוב. מי שעוקב אחריי כבר רואה שאני משתמשת בו כמעט בכל תכשיר. הרבה והיטב. ולסיום, 2 תמציות אתריות נפלאות, שאני אוהבת את השילוב שלהם ביחד, לבנדר, שאני אשים ממנו 5 טיפות. אני משתמשת בלבנדר בולגרי, יש לו ניחוח פרחוני נפלא. ומוסיפה 10 טיפות של גרניום מצרי. שאני אישית מאוד אוהבת, לא כולם מתחברים לגרניום, ולהתאמצית נהדרת, היא גם משתלבת מאוד מאוד יפה עם הניחוח של הלבנדר. וזהו, תערובת שמנים שלנו, הסרום החורפי שלנו מוכן, אפשר למזוג לבקבוקונים. אם בא לנו לפנק מישהו שאנחנו אוהבים, נשים גם בקבוק יפה, אפשר גם לארוז יפה, ולהעניק אותו כמתנה. לכו תכינו, אני בטוחה שתהנו ממנו.